אז מה מצב אנשים? כאן יונתן, והיום אנחנו בפרק חדש של פורטנייט. בסרטון של היום אני אשחק עם חבר שלי את ראנר קצת במשחק. אני גם ממחשב חדש כמו שאתם יודעים מהסרטון הקודם. אוקיי, בואו נתחיל. יאללה. סבבה חברים, יאללה בואו נתחיל כולם. אוקיי, עומר סים רדי. אני כבר ברדי. בסדר, גם אני. יאללה. בסדר. יאללה. חברים, זה טוב, אין לנו את המשחק. חברים, אל תשכחו לשים לייק, סאב ולשים בפעמון. עומר, את זה שמים בעריכה. גם. טוב שיהיה. יאללה. אוקיי חברים, בואו נתחיל לשחק בעצם. אוקיי, אוי מיי גאד, זה הכי לאגי ביקום. לא חשבתי שהמחשב הזה זה יהיה ככה לאגי. חשבתי שזה לא יהיה לאגי, וואי. אוקיי, תסתדר. יא, וואי, זה ממש טוב, אוקיי. אוקיי. תבוא, תמיד מתבלבל. אוקיי, אוקיי חברים, אני אתן לכם חברים, טבאבה אג'נסי. יאללה, אבל נראה לי יש שם הרבה אנשים. אוקיי, אני אבוא. אז נחת כאן, בוא תסתכל. אוקיי, ואז נהיה קוברים גם לאג'נסי, שזה יהיה אחלה. בסדר. אוי, לא שיחקתי מלא זמן פורטנייט חברים, ונראה לי סיסטמות טובה, ובמיוחד עם חבר, וגם שיש לי מחשב גיימינג זה הרבה יותר טוב. אין לאגים. חברים, אם אתם רוצים אני אשמור עליו, זה הכי קל, אני טוב מאוד בפורטנייט, סמכו עליי. אם אתם רוצים עוד סרטונים מהסוג הזה ועוד סרטונים עם עומר, בואו נגיע ל-100 לייקים היום. זה מטרה די קלה. וכן, אנחנו נצליח, אני רואה שם בן אדם, ואני רואה גם שם בן אדם, ואני רואה גם כאן בן אדם, ואכלנו אותה. ואם יש לך אותי, לא אכלנו אותה. וואי, אני לא רגיל, אני רגיל שחק בניטנדו סוויץ'. אני אף פעם לא הקלטתי לכם גם, כמעט פורטנייט. אם אתם רוצים באמת עוד פרקים עם עוד פרקים עם עומר, אז תנו בלייק, בסאב ופעמון, כן. אני עומר, אני שומע בן אדם, בוא. אני יודע, אז הייתי אני. טוב. אוקיי. או, הנה, יש לנו פה פיסטול, בוא נערוב את הבן אדם פה, אני לא בטיח לתקק פה, איי. זה לא בפלטפורט מה נוכל לי, והרגתי בן אדם ראשון, יאללה. פעם שוטגן. תגיד אם אתה רואה עוד שוטגן ויש כאן עוד מישהו איתי? יש לי עוד שוטגן, יש לי עוד שוטגן. צ'יט. אוקיי, אני לא ממש... סבבה, הרגתי אותו. בסדר. תפוס עומר, יש לי עוד שוטגן. קליל, הרגתי אותו. בן אדם נוב, לא הצליח כמעט לראות עליי. אני צריך... תקשיב, אני צריך מנו. מדקיט. מדקיט? מה אתה צריך במדקיט, באמת? בוא אליי, אז בוא אליי אם אתה צריך מדקיט. אני צריך מדקיט, הרגתי. בוא אליי אם אתה צריך מדקיט. בוא אליי, איפה אתה? עוד. חכה רגע. עוד. חכה. זה נטען לי, חכה. ויש כאן, כאן? קפרד אם אתה רוצה. קח, עומר, זרקתי לך פעם. שוטגן, מעולה. אתה צריך עוד? מה? אתה צריך עוד? סתכל ריקוד מגניב, סתכלו כולם איזה ריקוד מגניב, רגע. עומר, אני אפילו לא בטוח ששומעים אותך, וגם יאללה, בוא נצא מפה. סתכל. אני רקטה, טס לי באוויר עם דדפול.
עומר לא ראו את זה, כבר הלכתי ויש פה צ'סט. יאללה בוא, אני מקווה שיש שם איזה ביג שילד. או בן אדם! הלו, אני בא. אוקיי, שיהיה. יאללה, שיהיה. עומר. ותבוא, אל תלחץ אם אתה בנוק. בסדר. כמה קילים יש לך? לי אחד. גם לי יש אחד. אוקיי. כי לא, אנשים לא באו אליי. אוקיי, בוא נלך לאיידנסי בכל זאת, נראה לי שאנחנו די מצוידים. חכה, תבור, אל תזוז, אל תזוז. יא, אני 100, אחלה. חברים, אם אתם מתלוננים שהאינבנטורי לא מסודר, אז סליחה, יש לי זכותי איך לסדר את האינבנטורי, ושתיים, גם אין לי כוח לסדר את האינבנטורי, וגם לא שיחקתי מלא זמן בוחשב, אז אני לא זוכר את המכה של האינבנטורי. אוקיי, אין פה בן אדם. מעולה, אבל היו פה כמה שעשו פה, נו, פשיטה על האזור. שמעתי יריות. אה, בן אדם, בן אדם! יא, אני גרוע בזה. יא, הוא טוב, הוא לא נוגע. לא, אני נוק טאוס, אני נוק. מה ביקשתי ממך בהתחלה? אבל איזה בן אדם? יאללה, בוא, תבע, אני ברחתי. בוא, עזור לי, עזור לי. תיקח את הריבוט קארט שלי, יאללה. תירגע, תבור, אני בא לקחת. אל תהיה לי זה. איפה הוא בכלל? איפה שאתה רואה? כאן כאילו? כאן, איפה שהוא שם, אבל רות. הנה הוא פאק. שיט. האנשים האלה טובים ממש. בסדר? טוב, סבבה. יאללה, בוא עוד משחק. תעשה רדיעה. כן, עשיתי. אוקיי, אנשים, אנחנו נעשה מאץ' אחרון. ואם אתם רוצים עוד סרטונים עם עומר, או עם חברים אחרים גם, אז תנו בלייק, סאב ופעמון. עדיף איתי תמיד, רק שתידו. בכללי, אם אתם רוצים את סרטונים של פורטנייט וכזה, נתקע לי פורטנייט, ואני לא יודע. לא נתקע לך, תבוא ככה וזה בפורטנייט. לא, הנה זה, אוקיי, ביי, בן אדם, די. די. מה אמרתי לך? אל תירא. מה אתה עושה? אל תירא, אמרתי. מה? אמרתי, אל תירא. די. תבוא, הם לא שומעים אותך. שומעים אותי ממש. מה זאת אומרת? זה בני אדם יכולים להיות גם בארצות הברית. אני יודע, ואני בכלל, הם לא שומעים אותי, אבל אני נותן להם מכות שיבינו. יאללה, אני יורד עכשיו, יאללה. סימנתי לך איפה ללחות, למה אתה יורד סתם? אני לא יורד סתם, אני יורד לאיפה שבא לי. תאמינו לי, אני אשיג הרבה יותר קילים. ממני, ברור. בסדר. אם אני אלך לאג'נסי, אתה לא תעשה אפילו קיל אחד יותר ממני. נכון. אבל לא אלך לאג'נסי. אני הולך לפה. אני אלך למקום בטוח. מה הסיכויים? אם אני מצליח להכשיל אותך... לא משנה. אי אפשר לעשות זה בנייר ומספריים, אז חשבתי... בסדר, אז חברים. יש את הריקוד שלהם, יש שם בן אדם לידי, איזה מזל שמצאתי כבר פיסטול. יאללה, ביי. למה אתה לא נוחת איתי? תבוא. איפה אתה בכלל? אוי, נו באמת. הורג בן אדם. אתה רחוק ממני בשיט. היי, די. חברי, אתה מת. כל כך מת. אם אתה בנוק זה לא אשמתי. הרגתי אבל מישהו, הרגתי מישהו. ויש לי אפס יריות לפיסטול. זה משהו טוב פחות.
צריך נשק. היה לי נשק, אבל... אני לא מצריך, למה? בסדר, חברים, אני לא אוהב לעשות סרטונים יותר מדי ארוכים, כי אז אני לא מעלה אותם. ושוב, אני נורא מצטער שלא ראיתי סרטונים מלא זמן חוץ מאתמול, אמרתי כמו שאמרתי אתמול. אני אראה סרטונים הרבה יותר בקביעות. מישהו צופה בי, מי שהרגתי. אוי, איזה נגר אני. כאילו, וואי. בסדר. יאללה, יש פה נשק. לא, אין פה נשק. אבל יש פה טבע. איפה הטבע מגיעה לי? איפה הטבע? אוקיי. טוב, בוא נעלה למעלה. תעבור, יש לי... קיל! גם לי יש קיל אחד. יש פה נשק. איך לא שמתי לב שהנשק הזה עליי, וואי. תעבור, יש לי רק בית שלי, כמעט רק הבית שלי. ויש לי נשקים פצצתיים. היי, בן אדם, מה באת בה? מה, יאללה, עוד קיל. הלאה בלגן. אתה שתי קילים? סבבה. לא, תבוא, אתה קיל אחד. אני שתיים. לא, זה כי ביחד אנחנו שתי קילים. לא נכון, אני הרגתי עכשיו בן אדם והרגתי גם בן אדם מקודם. הצופים יכתבו לך בתגובות. תכתבו השטג שני קילים בצ'אט. לא בצ'אט, בתגובות. כן, בצ'אט. בתגובות, כן. אוקיי, יש שם אפילו עוד שילד, ואני עדיין מהחיים. הכל בגלל השילדים הקטנים האלה. הולי, מה קרו לי? בסדר? בחיים כמעט לא שיחקתי פורטנייט. אני אשחק בדרך כלל רק עם חברים. הייתי שחקן כאילו מעונה 4. אבל, אוקיי, יש פה עוד... תבור, איפה אתה? אני? בוא ניפגש כאן, תבור. אני פותח לי תיבה, מקבל לנשקים לג'נדרי. זה מעולה. תבור. בום. תבור. מה? ניפגש כאן. טוב, אני רק שותה לי ביג שילד. ואז תבור. טוב, יאללה. אני בא. לחברים, אני מאוד מאוד אוהב לעשות לכם סרטונים, באמת, אני שכחתי כמה זה מענם. ראיתי שגם עלו לי די הרבה סאבים שלא הייתי, שמה שקצת מוזר. וגם, אני רוצה שתפגינו בי הרבה יותר תמיכה. אני לא רוצה להיות מתלוננן או משהו, כי אתם כבר מפגינים בי הרבה תמיכה, אבל, כאילו, וואי. אני חושב שמגיע לי להיות יוטיובר יותר מפורסם. אני עושה בשבילכם תוכן מגניב. עומר, תודה שאני עושה תוכן מגניב. עושה תוכן מעולה אפילו. יופי, אתה רשום אליי, נכון? אני עושה לבמת עכשיו. רשום! אם אתה לא רשום. רשום זה מילה טובה. כל החברים שלי רשומים האמת, חוץ מידן שאסור לו מישהו. בסדר. עומר, אני בא. לא אני. יאללה, אני רוצה לעשות כבר קיל שלישי. בסדר. רק שתדעו הרעשי רקע, אם אתם שומעים את עומר בכלל, הם לא אצלי.
ואם הרעשי רקע אצלו עושים הכל, תאשימו אותו. רק בגלל שהוא עושה את זה, אם עדיין יש לו ערוץ כמו שהוא רצה בכיתה א', להיות כמוני, אז אני אתן קישור לערוץ שלו בתיאור. עומר, עדיין יש לך ערוץ? לצערי הרב, כבר לא. מעולה, אז תפתח אחד כדי שאני אוכל לשים בסרטונים הבאים שלנו ביחד קישור לזה שלך. נראה, תבוא. נראה, בסדר, נראה. אבל אני רוצה להיפגש איתך, די לזוז, די. אתה כבר שם? אני קרוב, כן. גם אני. כן, אני גם קרוב. עוד 150 מטר. אני עוד 140 מטר. היי דוד. היי. אני עוד 100 מטר. היי, יש שם בן אדם שמחכה לנו. סבבה. לא, אין פה שום, אין פה אף אחד. אני כבר כאן, תבוא. גם אני כאן, כבר כאן. טוב, תבוא, אני צריך ללכת. בסדר חברים, זה הסרטון שלנו להיום. ואם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק סאב. ואם אתם רוצים עוד סרטונים עם עומר ועוד אנשים, אז כאילו תנו בלייק, תנו בסאב, בואו נגיע ל-100 לייקים בשביל עוד סרטונים עם עומר, שנפל ממנו כל הלוט שלו משום מה. אוקיי, ויאללה ביי.